יואו, כאן ספנסר רייט. ובילי ג'ו קוברה. הוא רוח, אי אפשר לראות אותו. איך זה שרק אני והחברים שלי יכולים לראות אותו? לכולנו יש חפצים של בילי. אחי, זאת הרוח שלי. הצילו, אלה הנשפנים שלי, הם באו לנקום. אני נשבע שלא ידעתי שהבחורות היו איתכם. אבא, מה הקטע? חג ביוב שמח! אנחנו חוגגים את זה? ועוד איך, בן? חגים הם דבר חשוב מאוד, וחג הביוב הוא מסורת משפחתית מפוארת. עכשיו קום כבר ותתלבש. צריך לחלק עלונים לעוברי אורח. הם הלכו? הסקסופוניסט יודע להרביץ חזק. אלה לא הנשפנים שלך, טמבל. זה היה אבא שלי עם חג הביוב המטופש שהוא המציא. על מה אתה מדבר? אני מת על חג הביוב. רגע, איזה חג ביוב? הוא לזכר זה שאבותינו יצאו לגלות בגלל שהם התעקשו לפתוח את הסתימה בביוב שלהם. וואו! וזה באמת קרה? אני לא יודע. זה לא משנה. מה שמשנה זה שבכל שנה אני חייב לשחק את נושא הפומפה במופע המשונה של אבא שלי. מופע משונה? שלא תעז, בילי. אם לא והחבר'ה שלה יראו את זה... אני חייב להרחיק אותם, בילי, ואתה חייב לעזור לי. הקוברה קיבל פקודה והוא מוכן לפעולה. עכשיו תראה את זה. אבא, אני צריך שתבוא הנה. מה קרה, בן? אתה בחיים לא תאמין, אבא, אבל הביוב סתום. כנראה אנחנו לא נוכל לחגוג השנה. זאת הזדמנות טובה ללמד אותך את יסודות תיקון הביוב. הטריק בשימוש בחוטר הביוב הוא להגיע בו עמוק ככל האפשר. נו, החלק הטוב הוא שפתחתי את הסתימה. זה יחזיק מעמד כמה זמן. קדימה, יש לנו עלונים לחלק. אבל אבא, אי אפשר ככה. חג שמח! לא שמעתם על חג הביוב? בואו לימדו הכל עליו במופע הביוב של בני משפחת רייט. אני רוצה ללמוד על חג הביוב. אחי, אנחנו מנסים למנוע מאנשים להגיע, זוכר? טוב. טוב, זהו זה, נגמרו לי העלונים. גם לי. זאת רוח חג הביוב, בן. אני חייב לחזור הביתה ולעשות תיקונים לתחפושת פיית הביוב שלך. רגע, מה זאת אומרת תחפושת פיית הביוב שלי? אתה זה שתגלם את פיית הביוב. זה קידום רציני בשבילך. פיית הביוב? חייבים לסדר את זה. קדימה. לקוחות בית הקפה, יש לי הודעה חשובה מאוד. ב5 הדקות הבאות אנחנו מחלקים טאקו בחינם לכל מי שיחזיר את עלוני המופע של משפחת רייט. באמת? כנראה זה נכון. הודעות חשובות כאלה לא טועות. הנה הטאקו. טאקו. נראה שהקהל במופע חג הביוב הולך להיות דליל ביותר השנה. לא, אדריאן! וואו! מופע חג הביוב? זה שום דבר. זה משהו. בשביל זה המציאו את הרשת החברתית.
אבא, תסתכל! פומפות המזכרת לחג הביוב הגיעו! זה נהדר! בכל פעם שמישהו ימלא את האסלה שלו, הוא יחשוב רק עלינו. ספנסר? ראית את זרקור חג הביוב? בלעדיו לא נוכל למשוך לכאן הרבה קהל. בדיוק, אנחנו לא. אני אחפש אותו, אבא. אחי, אני צריך שתעיף את הדבר הזה הכי רחוק שאתה יכול ותעלים אותו. אבל אח שלי, איך נמשוך הנה את כל הקהל? אנחנו לא. טוב, קדימה. תזרוק את הדבר הזה אל הים. סליחה, אבא. אני לא מוצא את הזרקור בשום מקום. איום ונורא! אף פעם לא חגגנו את חג הביוב בלי הזרקור. נו, טוב. אולי נוכל לחגוג בשנה הבאה. שכח את הזרקור, ספנסר. הדבר החשוב הוא שאנחנו יחד כמשפחה, ואנחנו שומרים על המסורת כראוי. כל השאר הוא רק... הזרקור! זה נס חג הביוב! כן, זה גם הסבר. מה הבעיה שלך? מצטער, אח שלי, אני רוצה מאוד לחגוג את חג הביוב. חוץ מזה, אני בטוח שאף אחד לא יבוא. היי, מה קורה כאן אצלכם? הרגע ראיתי את הזרקור. זה רק אוטובוס. חג ביוב שמח! תהנו מהפומפות החגיגיות. הן אדירות למרק. אחי, אני לא מסוגל. אני פשוט הולך להגיד לאבא שלי את האמת. אל תתאמץ, אח יקר שלי. תבצע רק שיר אחד, ואז תעלה למסוק ותברח. אחרת האמרגן יתבע אותך. מה? ספנסר, למה אתה בלי התלבושת? אבא, שמע, אני צריך לדבר איתך. הרי המופע, בן, אסור לאחר למופע חג הביוב. תלך להתלבש ותחבר את עצמך לכנפיים האלה. יופי, עכשיו אני פייה מעופפת. אני רק איש עני ודל, היבול עלוב. אם גם אשלם כסף לשרברב, מצבי יהיה עצוב. הושעית בבוקר, לא תאכל כאן עוד. את האסלה סתמת, וזה קשה מאוד. או לא, קשה מאוד. או לא, קשה מאוד. זה פשוט הורס. אל תבכי יפה שלי, מצאתי את הבומבה. אני אסדיר את זה, הסיר, והוא יפעל כמו בומבה. עזוב הקליקה טיפשי, רק לי כאן תשלם, רק מקצוען יצליח, אסלה זו לשקם. ככה נראים כל החגים אצלכם? אתה לא מבין מה קורה כאן, בילי? ההיסטוריה חוזרת על עצמה. הם שונאים את המשפחה שלי מפני שאנחנו שונים. בדיוק כמו שעשו לפני מאות שנים. היי, לאן אתה הולך, אח שלי? להראות לטמבלים האלה את רוח חג הביוב האמיתית. אל תדאג, אחי השרברבי, יהיה בסדר. אמרתי, זה כאילו הראש שלי סתום! אני פיית הביוב, והנה נפתרה כל הצרה. לא ישכחו את זה לספנסר אף פעם! הוא יצטרך לעבור לגור בכוכב אחר! אל תקשיב להם, חבר. אם הוא לא יתקן, ביום אחד מסכן, סע למקום אחר. אכן, אכן,
להפגין קצת עצמאות, אהיה שרברב ללא רבב, ואל מעבר לים אשור. סיום נהדר! בראבו! בראבו! אני מצטער, משפחה. הרסתי את חג הביוב והפכתי אותנו לבדיחה. למי אכפת, אבא? כל הרעיון של חג הביוב הוא לא שעברנו אותו יחד כמשפחה? אמן! אל תבכי יפה שלי, מצאתי את הפומפה. הנה האוכל חבר'ה, מופע יפה. הם אהבו אותנו! בואו נתחבק יחד! חכו עד שתראו מה תכננתי למופע של השנה הבאה. כן.